שלום לכם החדשים, אנחנו... שלום! אוי, הייתי לבריאה. היי, אני כבר בריאה. תכלס. אז מי שלא זוכר, בפרק הקודם מצאנו עוד דיימונד, אני אראה לכם את כמות הדיימונד. הוא נפל. נפלתי ללבה בפרק הקודם. הכל פרה. נכון. סקלטון רדף אחריי והוא פגע פה במקום שאני נכנסתי. תראו אותו. אני צריך אותו. אתה צריך סטרינג. בוא. הוא לא יכול. זה טוב, האמת, הוא לא פוגע בך. תקשיב, הייתי בסקיילוק, והיה שם כזה פינה. אוי, לא נורא. היה שם איזה פינה אחת, וסקלטון רדף אחריי, אז פשוט עמדתי על שיפט בפינה הזאתי, והוא החטיא בי כל פגיעה. ואני לא היה לי מקום ללכת, זה או ליפול מהסקיידוק, או למות. והוא לא פגע בי. זה היה כזה מיליוני חצים. עד שמישהו בא והרג אותו. בוא לאט, עוד בוא, אני יוצא, אני לא רוצה, אני יוצא רק עם חרב. עוד בערך 7. אני יוצא עם חרב, לא רוצה רק עם חרב, עם כלום אחר. ועם אחד, כן. אותך אני ממש לא ארשה, אתה יודע? הכי פייל בעולם, יואו! אני לא צריך להכי פייל בעולם. וחצי לב היה בכלל מה שאת חכרה הזה. מהפיצוץ, ואז ועכשיו אנחנו מצטערים עם ילדים, כי עכשיו אנחנו מעלים את הפרק השני. כן. אנחנו מצלמים הרבה פרקים. כדי שאם לא נוכל לעלות את זה יום אחד, כאילו לצלם ליתר דיוק יום אחד, אז יהיה לנו פרקים. אוי. תפוצץ אותם מרחוק מהבית. יוי. רק אני שמתי לב שהבגד שלך נעלם. מה אתה שם? מה? מה התחלנו? פייל מהקטע של נפילה. כן. לך, יא בן זונה. כן. רוצה. איזה נוקבק היה לך? אפילו יותר טוב. משהו בן זונה. כן. אני צריך לתקן פה את החורים. לא, נו, שיפלו לי שם. חמתו. תעשה טראפ. אתה לא רואה לפחד. תעשה טראפ. לא מושך. רוץ, קח את זה. מי רוצה? מה זאת אומרת קח את זה? מה עשית? לאן זה נעלם בבגדים? עליי. איך עשית את זה? מכה ש... מה עומד? אתה יודע סקלטור, תוכל תחת עכשיו. קיבלת 2. יאללה, עוד בערך, עוד 3 ואתה מקבל מיטה. לא. תראה מה תעשה. תשים מלכודות, כדי שזומבים יפלו לי שם וקריפרים. לא, זה עוזר, תאמין לי. אני ממש לא אוהבת את זה. אפשר לעשות טוטוריאלים. אפשר לעשות טוטוריאלים להיכנס הביתה. שמראה קריפר מרחוק. נו! חייבים לקרוא לפרק הזה, סוף סוף מיטה! כן, רק שאני לא נראה לי עשיתם אותם בזמן הקרוב. למה? יש לך 2 וול. צריך עוד 3. מה פתאום? עוד 1 כאילו. נו, עוד 4. בעצם המלחמה. עוד 3. היא פוצצת את הבן זונה, אתה יודע? נו, כמה זמן לוקח. אוקיי. הדבר היחידי שאני לא אוהב במיינקראפט זה סליפרים, אבל אני מת על החיה הזאת. על המפלצת הזאת, אתה יודע מה? כל כך עימוקית. כן, פשוט בא לך לחבק אותה. כן, ממש. ואני לא צוחקת בעניין הזה. צריך 2 עכשיו. לא, אתה מגזים. אם תראה איפשהו קובווב, אז תיקח את זה, מה את קובווב? זה קורי כביש. אני אתן לך 4 סטרים. אגב, קובווב אתה חייב להוציא רק עם חרב. נכון. חייבים. איזה באסה? נכון, צריך לעשות את זה עם פיקקס או משהו. לא, עם חרב, רק עם חרב. אני יודע, חבל שישים פיקקס. כן, מה? זה רחוק. מה יש לך? איפה לעזאזל יש פה ספיידרס? הנה! הספיידרס, אם הוא נותן 2, אני כל כך מת על מפלצת הזאת. זה לא מפלצת, זאת חיה. חיה. מה, לא ידעת?
הללויה. כן, זה הפרק שקוראים לו סוף סוף מיטה. פרק שישי, ועדיין אין לנו פאקינג מיטה. עכשיו יש לנו. עכשיו כן. אבל התחלת הפרק, התחלה יפה, התחלה טובה. כן. אמנם התחלנו במוות, אבל עדיין התחלה. מוותים, ההתחלה זה תמיד, סוף זה תמיד התחלה של... מוות זה תמיד התחלה של משהו, של מיטה חדשה. לא, תכלס עכשיו מיטה מאותה כבר. אוקיי, אני רואה אותך. מחר. לא, אני לא רוצה למות עכשיו. שאלה את כל הסטן שאני עושה. אוקיי, אני כזה טוב בלהתחמק. ובום, מת. כן, בום, מת שוט. לפטמה. כן, באמת. אתה יודע שסקלטונים מכוונים לראש? מה כן? כן. ארבע. פאק יא יולו. פאק דה פוליס. פאק דה. מה? הללויה. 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 תודה להם. נתן ליד הנבר. לא. לא! זה בכל הבית זה מה נפרד. מגיע. שכנתי את הדברים. צריך לעשות חדר צ'סטים. כן, לא בשלב הזה. יותר מאוחר, זה לא ממש דחוף לי עכשיו, מסתדר פה יופי. אוקיי חבר'ה, יש לי בקשה קטנה. אנחנו מרצים להוריד את הטינדר מוד רק בשביל הכנת בית, כי הוא כולו... הכנת בית, כי בואו אני אזכיר לכם. מי שלא מה זה טינדר מוד, זה מוד שאם אתה חותך את העץ מלמטה, אז זה מפיל לך את כל העץ, והעץ שאני משתמש בו זה עץ רגיל, כן. אוקיי? זה עץ רגיל ואני אראה לכם כמה הוא צריך. ועץ ג'אנגלס. כן. לא, זה לא עץ ג'אנגל. צריך אבל הרבה עץ ג'אנגל. הנה, תראה. כל הזה, זה... אני אראה לכם. עשוי רובו מעצים. רובו, אוקיי. את הכניסה... פה, הנה, אני אראה לכם. הנה, עץ לא יגבלו. שלא ירדו כאלה. הנה, אתם רואים, הכל פה עץ, קומה שלמה של עץ. אנחנו חייבים מלא עץ. אז זה מאוד יעזור לי, והנה עוד קומה של עץ ומלא גלס. זה נורא. בגלל זה אנחנו הלכנו לנבר בפרק האחרון. ומתנו. הנה, תסתכלו. סתם. מה צ'יטים? מטומטמת. הצחוק, לא, אנחנו התלבטנו לעשות צ'יטים. נכון, התלבטנו. התלבטנו. עשינו בולבול. הנה, נראה לכם מה? כמה זה עומד על 8%. אתה יודע מה מצחיק אם עושים פרק בתוך פרק בתוך פרק בתוך פרק? כאילו מצלמים את הפרק מהיוטיוב, ואז את הפרק שצילמו איתו מהיוטיוב מצלמים מהיוטיוב. והיינו בקטע של טימבר מוד. אם אתם יודעים איך להוריד טימבר מוד, תיתנו לנו את הקישור. כן, ניסינו גם מפיפיקס. ניסינו מפיקיקס. מפיפיקס. וניסינו מאתר רגיל, אומרים שזה מאוד קשה להוריד ולא הצלחנו. ואנחנו לא מצליחים. אם אתם יכולים, תראו מה אני אעשה. אני אעשה את זה רק להכנת הבית ולהשיג עוד כל מיני עצים וזה. וזהו, אני לא נוגע בזה, אני מוריד את זה אפילו. כי זה רק בשביל זה, אני לא צריך, אין לי, כאילו, זה לא צ'יטים, אבל זה עדיין, יש כאלה שאומרים, זה צ'יט, כאילו, במקום לחתוך את כל העץ, ויגמר לך זה עם אחד כזה, שזה מכה אחת, הכל נגמר אחת. תיקח קצת את זה, מהאובסידיאן. אין לי כוח. לא דחוף לי. אבל יש לך מספיק גולד, דיימונד. ואני אסביר לכם משהו. יש לי באג, אני לא יכול להכין ספרים, אז בשביל להכין ספרים אנחנו ניקח 2 סטאקים וזהו. כן, יש לי באג ואני לא יכול להכין ספרים. אני לא צוחק, אני אראה לכם אפילו. עכשיו נראה לכם. איך להכין ספרים? שורי פינס, ככה או ככה או ככה או ככה או ככה או ככה. שורת ספרים? מה שורת ספרים? אתה מקבל 3 ספרים על כאילו ספר אחד על שורי פינס. 3 שורי פינס. סחר. ו2. מה הקשר שוגר קנס? אבל מכינים דפים לנייר. יוצאים. עדיין. זה מטומטם. זה מטומטם זה. מכינים את זה מדפים את ה... אופסי, אז אין לי באג. אז אני צריך להכין. לא. הנה ככה, ואז שמים ספר, או ככה, ואז תורה זה לא יכול, או ככה.
אין... לא עם עצים? לא. תעשה שנייה עם עצים. לא, ככה זה לעשות ספרייה. אתם רואים, יש לי באג, אז אני עכשיו נלך לכתוב אובסידיאן ונעשה חדר... טוב, אין לי כרגע מקום. נו, מה אכפת לך? על הגג. על הגג. פה בבית. תעשה לידה. טוב, אז הנה אתם רואים, שנייה. הנה אתם רואים, זה אלוף תמיד, אנחנו עכשיו מצטערים מאוד זה, כי יש לי באג להכנת ספרים, ואם תגידו שלא ככה עושים ספרים ותראו לי בתמונה איך עושים ספרים, אז אני אשבור את כל אלה שעשיתי מהזה, כן. ואני אכין. אני ממש מצטער, זה לא מהכוונה להפסיק לכם, אבל יש לי באג ויש לי, כאילו יש לי חומרים להכין ואני די צריך את זה עכשיו. כן. הנה, אני אקח. רק ספר. לא ספר אחד, 2 סטאקים של ספרים. להגיד לכם למה, כי בשביל כל אחד צריך 3 בערך, ואני צריך הרבה די. הנה, אני מעיף את זה. תראו, הנה, אהבתי. הנה, רציתי לעשות את זה בפניכם שלא תגידו, איך השגתם 2 סטאקים, לא היה לכם שוק וכזה. הנה, אז עשיתי את זה בפניכם בשביל לשמור על האמון בין שנינו. בינינו. אני מוגבלת. אני מוגבלת, מי הנוס? מה? אל תאכל את זה. הפרק של האגוזים עלה! וואי! סוף סוף הבינו על מה אנחנו מדברים. אבל גם אלה לא, עוד לא. נו, מה אכפת לי? בסדר, יותר טוב. יולו. בואו, לא שברנו את האמצע, אני מקווה שיהיה מתחת אמן. אמן. לא, יש. זה. בדיוק, אנחנו צריכים 4, לא 4. יש 3. נכון. ממתי אני יודעת לספור? כן? אוקיי, אז תדברי איתם בקשר לנטע. זאת שתבוא וזאת אבל שתבוא. דיברת כבר. אז תראי מה יש לך בזה. יש לי. לא, זה פה. ירד. לא, זה לא פה. זה פה. מה זה נפקתי? מה? הנה, אני פה. לא. אז הנה דבר אחד שרציתי לדבר עליו, שזה גזענות של גיימרים. בין בנים לבנות, סליחה לרעש, אגב. ובין צ'אנלים, כן, גם בין צ'אנלים. רציתי לשמור את זה, זה 15 שעה. עכשיו. לא, אי אפשר לשמור בין. אני יודע, זה מחר. עכשיו אני מלחמת על המתחילים של המיינקראפט. למה זה לא יוצא? אין כזה חצי שעה עם דיימונד, שוברים את כל הדיימונד. כן. בסוף כזה, לא משנה. לא, עם עץ פיקקס. זה פייל. עם עץ פיקקס ינסו לשבור דיימונד, עם חצי שעה על זה, ואז... פתאום לא יצא. כן. כזה הם רואים חור. טוב, תדברי, שחקתי לך טוב. אז הם... קודם כל נתחיל בין גזענות בין בנים לבנות. שלבנות יש מותרות כלשהי, והיא בעצם... מי שלא יודע, שנייה, טוטו ילך להכין כזה, שמים ספר למעלה. הנה בבקשה, קיבלתם. עכשיו מה רציתי להקשיב? תשים את זה על האוויר. תעשה את זה בגג. זה כבר תעשי. אני אסביר לכם פרק הבא, זה לא כל כך מצחיק. זה מצחיק מי שהבין את זה, אבל אם הבנתם תרשמו בתגובות. תגידי בסוד. מה זה אומר? כן. גם את לא יודעת? לא, רק אני יודע. נו תגיד לי, אני לא רוצה להרגיש כמו שייכת. נו תגיד לי. אני אגיד לך. תגיד לי. לא עכשיו. נו תגיד לי. תשמעו את הפרק. נראה לי שהבנתי. מה הבנת? שהגשם נכנס הבית דרך החור. ודברי על הזה שלך. זה צחיק אותי, יופי פרוני. אז הגזענות היא שהם נותנים לבנות יותר מדי, לדעתי.
לדעת ועושים להם יותר לייקים וכל השיט הזה. זה לא שיט, אבל כן. למרות שאני לא חושבת זה לא שיט החרא הזה. למי שהבין בינינו. מפגרים. דעת שהוא אגיד עכשיו זה יצאים טוב דווקא. רק כזה. מה הייתם, יא חרא? לא הקשבתי לך, סורי. נו, מה אמרת? עכשיו זה תהיה. תאמן זה תהיה. זה, הנדר, נוט שעשה את הנדר כשמשתמש בסמים. למה זה יצא ככה? לא ככה, תכתבו בתגובות. יאללה, נו. אז יש הרבה בעיות בין בנים לבנות וכל מיני סכסוכים כאלה. כן, זה מאוד כאילו מבאס אותי לראות שבין בנים לבנות יש כזאת אפליה, וזה לא רק בחיים האמיתיים, אלא גם ביוטיוב. תודה. אני לא עושה את האפליה או מה דווקא. רוב האנשים עושים את האפליה, וכזה מדברים את האפליה כולם. אני לא, אני פעם אמרתי לך איך בת זונה. רואים? על זה אני לא מדבר. התכוונתי על יוטיוב. אף פעם לא אמרתי מה שזה קשור ליוטיוב, כי ידעתי אם אני ובנות זה אותו דבר, אז ככה אם אני רגוע. בעיקר אם זה ביוטיוב. כן. כן. כמו הסקרים. יאללה, נו. אז לפני כמה ימים, אם אתם לא זוכרים, הייתה לי פגישה אצל סוג של קבוצה כזאתי. ואיך קוראים לזה? חתולה. אני כל הזמן ממשיכה לשכוח. חתול. היא מלא! אלכס יא בן זונה הום, אתה מפריע לי, ילד תמשיך לדבר. לא, שרקתי. אז כן, בינתיים זה ככה. אז הייתי בקבוצה וכל הדברים האלה. שברתי את הרגל. והייתי שם בקבוצה, אז היה איזה סוג של רגשות כאלה, והיינו צריכים לשתף מה אנחנו רואים באיזה כמה תמונות בקלפים. אז לקחתי איזה אחת של שתי בנות שנראית כאילו הן אחיות, ובעצם מסתבר שאני משהו. ויוצא עשן מאיפשהו, משהו שהן מחזיקות ביד. יוצא מה? עשן. אז זה הרגיש לי טוב, כי לשתי אחיות כאלה שמסתדרות ביניהם בכל החרא. לא! עוד אחד. וכל הדברים האלה. הנה, כמה זה מגיע? 30? לא צריך. בוא סיבוב אחד שיהיה יפה. ועכשיו אמרו לי, עכשיו תפכו את זה ושזה יהיה משהו. אז מה אני אמרתי? תגידו איזה לא מצחיקה, איזה לא. וכתבתי שהם מעשנות נרגילה. וזה נכון. והיה לך דבר אחד, כל שם. אני זוכר. אבל תראו עכשיו, תראו מה יהיה לך לעשות, שאני ממש לא צריך את זה, אז את כל הספרים. ראית איזה כיף די צעד? אני לא. למה? להגדיל את ה... אני לא צריך להגדיל את זה, ככה זה מספיק, זה הגיע ל-30. אפילו שזה 30? מה? אפילו שזה 30? כן, לא כמו יוטיוברים אחרים, אנחנו לא נפסיק את זה באמצע כדי לשנות דברים. אז אנחנו נמשיך את זה עד שנכניס את האנדר דרגון. לא, והלאה. וזה ייקח לנו עוד הרבה זמן. כן, וזה הלאה. אם אתם אומרים שזה משעמם אתכם? נוקבט. סמית אחד ונוקבט אחד. סמייט. סמייט, אותו אחד. בואו נלך להיף מישהו. זה אחד אבל צד. אני כיפי. ביץ' קריפרים. What the fuck? הם הרגע השתכפלו. לך לישון. מה זה הסמייט אתה עושה? אני נראה לך שאני אגיע הביתה. לא, די. אם לא שמתם לב. כן, זה שמנו לב שאני מביאה חטא לקורונה. פה נוביל את שלם. בדיוק בזמן. שנייה. תסתכלו. שנייה.
נעשה. עזבו. ראיתם את זה? לכו. ראיתם את החץ? נראה שאתה תעשה ספון מחוץ לבית. נכון? כי השארתי פה בלוק. הבית הזה מאוד קטן, כפי שאתם רואים, אני עדיין מסתדר איתו איכשהו. איכשהו. איזה סרגל אני יודע. ועכשיו. למה נראה לך? זה מקום סימוטלי. לפחות יש איזה מקריפרים כשחושבים על זה. אני לא רוצה להיכנס רק זה. למה? איך קוראים לזה? אז תוריד את האיירון. למה עשית את זה על האיירון? כנס את נדר, רק תיקח את כל הגלורסון וזהו, תלך משם. לא, זה עובד רק עם... רק עם רגיל, כן. בוא נסכים את זה. לא, זה לא עובד, זה עובד רק עם דיימונד. תנסה רגע עם דיימונד, אני רוצה לראות את זה שקורה. זה לא משנה הבא. אני מגיע, כמה אני... תיקח כמה בלוקים. תעשה סטון. יש לך יותר מדי. אגב, תזכור שאסור לשים איתה בתוך הנדר, כי אז היא תתפוצץ. פדיחות. וזה שיט על האיירון האחרון. תעשה איירון בלוק. לא, תעשה איירון גולד בלוקס. אין לך מה לעשות עם זה במילא. בהתחלה היו הרבה ילדים, אני יודע. חוק שלי, לא? זה טרולים. אוקיי, בוא נזה, סקיילוק. כן, אמא. אני מצלם. אוקיי, חזרנו. אוקיי, חזרנו. סגרתי את הדלת וזה מקום שיפט. כן, אשכרה. למה אתה עושה את זה מהירות? תעשה את זה עם היד, זה יותר קל. זה גם משהו. היה לנו איזה משחק אחד ידידי שלי ואני, שהוא בא מערד. תכתבו בתגובות אם אתם מכירים את המקום הזה. ושיחקנו שם. עכשיו, אנחנו שיחקנו עם עוד כמה ידידים, והעמדנו שכאילו חלק מאיתנו הם מנחים, וחלק... 5, יופי. אנחנו חייבים את זה 4 סטאקים, 5, 6. בואי, זה סקייבלוק באלוהים. כן, זה כזה. פרק 7. סקייבלוק בנדר. אני לא זוכר לעשות את זה. אולי? תראי כמה יורדים בו. הנה. הוכחה, וואו, זה באמת סקייבלוק. כזה. זה כזה סקייבלוק נימאס, לי חוזר לעולם הרגיל. כן, תשמור. לא, תכין איזה גלושטרום. את יודעת מה זה, כן? 8 פרסה. אתם מבינים? הייתי שם הייתי צריך לבזבז איזה 4 סטאקים ככה. אבל אני צריך להכין את האבן המיוחדת הזאת. למה? את האלה עם ה4 סטון. את כל הבית שם עשויים את זה. רוב הבית עשויים את זה. זהו, אין לנו כלום אחר. ומגלוז. תגידו אם אנחנו מתמרסנו. לא שמעו אותם בקושי. אצלם משמעו את זה רגיל, כאילו כמעט חלפתי פה. ואז זה כאילו יהיה גם מוזיקה דריקה. ואגב לא אורחים דברי קצת על אורחים האלה יכולים לעשות. האורחים בתכלס הם סתם אורחים לדבר. לא, הם לא יכולים לעשות כלום. חוץ מ... הם גם ידברו איתנו בסקייפ, אז... לא, לא תמיד, ממש לא. למה? לא תמיד. נמצא וולף, תעמיס לך. לא תמיד הם ידברו איתנו בסקייפ. או שהם יבואו לפה, תלוי מי האורח. לא, ממש לא. אז מי? לא אורחים כאלה. אורחים בעין.
תומכים באלף, הם יבואו לפה רק אם נכיר אותם, אחרי שבהתחלה הם ידברו איתנו בסקייפ, ואם נכיר אותם ממש טוב הם יגיעו להגיד. כן, כמו סבים. כרגע אנחנו כן עם הסבים, אז ואם הם יכירו אותנו ממש טוב, אז נגיד להם איפה אני גר, ואנחנו נקבע איתם וזה. כן, נדבר איתם. ותתארו, יש לי ביביגן, F16 מברזל. בדיוק. אז לא לעצבן. That's what he said. לא איתי. זה מה שלא איתי. תביני מה זה אומר, יא רמבוק. זה מה שהוא אמר. זה מה שהיא אמרה לו. לא, אני אמרתי that's what he said. עכשיו זה איתי. יופי, שיפ. תסתכל לצד שלך. תסתכל בן, סונה, אני חצי שנה מחפש. חצי שנה. יש גם שיפ בערים. בצד השני, תסתכל לצידה. תסתכל עוד טיפה. אז אתה צריך לעלות סונה. אני צריך אוכל? כן. לא, אני לא צריך אוכל. נו, תזרום, תצבע לך. יש לך לפיזים, לא? יש לך לפיז, לא? כן, הרבה. לפיז לזואלי. אני מזכרת כאילו זה צרפתי אמר, לפיז לזואלי. היי. אני לא הולך לעשות ביתה בתקופה כמובן. אז תציעו לנו אם אתם רוצים, אם אתם חושבים שרייזמאפ או בוא נלך. איך אני מתעלל באלוהים. טימבר מוד. זה יותר חזק מחרם, מי שלא יודע. אני לפחות חושב. בוא אחי, בוא נעשה, בוא נבדוק. הנה, 2 מכות זה ערבי. בוא נבדוק. עכשיו תהרוג, לא, עם רגילה. עם רגילה, אין לך? רגילה. נחפש בוא נעשה לשם. בוא נעשה נרגילה. היי, אחי, לא מצחיק. זה עושה להם כאילו... לא. כן, פעם, אתם לא זוכרים שקיבלנו את האנצ'מנט בול? כן, היינו חייבים. ואז הוא נפל לתוך הלמבה. יש שם חור בדיוק באנצ'מנט. טוב, אני הלכתי. לא. אז תשים את התחת פה. מה אכפת לי קוסום? בוא לפה. אתה עושה להם קמפר? והנה בא החבר שלו, תעשה את זה עם הגרזן אז. נפל בוץ. מה שייך לבס? זה בגיד. בוץ ובייג. זה באמת מזליסטי. אתה לא קצת חושב שיש כאן הרוביים? בגלל החור שיש 1 ו-2? למה לא? מרובריין הורג אותי. אגב, אם אתם רוצים נוכל לשחק שנינו בהרובריין מוד. זה מפחיד מאוד. מה זה עבוד הזה? אני מכיר, אבל לא סובל אותו. זה כאילו... אחד הרובריין ואחד רגיל. לא. כן. יש אחד גמוד ואחד הרובריין ואחד הוא בן אדם רגיל. לא. זה כאילו, הרובריין זה כאילו השוטר והוא חפש את הרגיל והוא צריך להרוג אותו. לא, יש 2 מודים. אחד זה I am הרובריין, שזה המוד שהרגע אפרוני דיבר עליו. שאתה בעצם משחק את הרובריין. ויש סטיבים רגילים ברחבי העולם, ואת זה אני לא רוצה לעשות. כן, ואת זה אני לא כל כך רוצה לעשות. אני מדברת על האירובריין האוריג'ינל, כאילו... האירובריין. רק האירובריין. בוא נראה איזה סטבר אתה. טיפה למטה. טיפה למטה. לא, עוד טיפה למטה? כן. מדר פאקר. אני טוב לא בסנאפרים. אני לא, כן, אני לא. אין לי מה להיות עוד בזה. אני תמיד מתקרב. לא. כן. מה עשיתי לי? עכשיו זה נעשה כאילו אני אמות. יש נוח וימות. נוח בת מרף ונוח בת אחד. יש נוח בת 5 במשחק הזה כבר. IV. אוקיי, יצא לך הביתה. יש אני לא יכולה. יש לך עוד דברים לדבר עליהם. צפיות, סבים. סדרות. סדרות, אוקיי. תגידו בתגובות איזה סדרות אתם רוצים שיהיה לנו. איזה סדרות? אופה, מי טוב? איזה סדרות אתם רוצים שנעשה? ורוצות. כן. יש כאן מעט. לא בא לי. מדריכים. מדריכים אנחנו בטוח נעשה. מדריכים, אקסבוקס, כל מיני דברים כאלה. אקסבוקס גם. אנחנו נגיד לכם מה אנחנו באמת... אנחנו יכולים הכל. אנחנו נעשה. מה אנחנו נעשה. פרוני יעשה באקסבוקס. אני ואפרוני ואני... זה הקטע של הסרבר. כן. אפרוני ואני נעשה שנינו ב-PC. או אם אני אפול. ב-PC. מה זה?
צ'יקן. שיש צ'יקן. צ'יקן ביטר, יש. ביטר. ב-1.5 הם כבר לא עוקבים אחריך, יש חרונית. אף חיה לא עוקבת אחריך, יש חרונית. לא, כן. עוקבים? עוקבים, אני ניסיתי, לא צוחק ניסיתי. עוקבים, זה 1.5.2. זה עובד. אני לא צוחק וניסיתי את זה כבר. איך זה לא עבד? לא יודע, זה טוב. אני הצלחתי, אני לא צוחק. אאוץ', אבל... סדרות, אנחנו גם נקבע לנו לוז שהצ'אנל יתקדם. מה זה לוח? לוח זמנים. לוח זמנים, את סלחת אותם מעניינים. לידתך, אני ידעתי מה זה לוז מכיתה א'. אני גם ידעתי, לוח זמנים, אבל היה לי קשה לתת את זה. אם צליף לפעיל, אני משחרר אותו בבית מאוד. יו! אוקיי. זובי. יש לי קטנה? מה? לא. דחוף אותו, לא זה. פאק. בוא הנה. אל תהרוג אותו, לא, מטומטם. זה הרבה צ'יקן. בוא נראה, אנחנו... זה העולם הכי מזליסט בעולם. העולם הכי מזליסט בעולם. נו! איך זה פה, זה בית קטן. אוי, לא. נבדוק. זה ב-31. יפה. ההסכם שיעלה בפרק הבא, כמה שנהנית, תנו לייק וסאב, תנו לשיגורים ועשות זה, ככה נפלם בכל פרק. כן, בדיוק. 31 טוב. אנחנו צריכים לעצור. לא. כן. עד 40. וואי, זה לא קשור לזה. אנחנו יכולים לעשות את זה כבר, זה לא עשיתי משהו מהמחשב שלי. הנה, צריך את העבודים האלה של זה. אוי, זה חרא. איזה פשטה. תראי כמה דברים. לבר. בקיק זה סוואג. סתם אני לא אוהבת להגיד סוואג. אתם יודעים ממה באה המילה סוואג? את יודעת שאת חסרת? אתה אמרת לי לדבר. אם אתה רוצה שאני אדבר אז אני אדבר. לא סוואג. לא, תקשיב. סוואג באה ממילה של אגודת הומואים. נודרת לכם את זה. סתם. נודרת. תחפשו סוואג באנגלית ו... שנייה, בוא נעשה את זה. אבל זה... בסדר. טוב, נעשה את זה ככה. אבל יש לך כבר אחד יותר טוב. תבדוק בצ'סטים. אין לי. יכול לשפר את שתיהם. אבל אז יש לי יוצא. אחד. אמרתי לך. בוא נעשה את זה גם. אבל יש לך רק אחד. ואתה לא תוכל לשפר את זה יותר. אגב, תכין אנביל מתישהו. צריך בשביל זה... אין לי? כן, אנביל. לא, את יודעת כמה צריך בשביל זה, לא עכשיו. לא, אין מה לדבר. אוקיי, נוקבק, אפעל. נוקבק, אפעל! אוקיי. אני לא כל כך אוהבת את הנוקבק הזה, כי זה נוקבק בכלל זה דבר. אבל זה גם משהו, כי עם קרפר מלטון. רואים? לא התפצץ. אפילו לא עשה סימן שם. זה עכשיו גדול. לא פעמי. בוא נפיל, מתגודר בדף. איזה תוכסי לעשות פה בית כזה, מדרגות עד לפה ובית שם למעלה. אני הולך לישון פה. יש לי כוח יותר. אבל מישהו רוצה שאנחנו נעבור... למה אנחנו? אז מי שרוצה שנעזור לו בעיצוב סרברים, נשמח. עיצוב. סרברים? בנייה. אבל אנחנו צריכים עזרה בלפתוח. אגב, נכון, עכשיו שהעלינו את כל הפרקים. מי שיכול לעזור לנו בלפתוח סרבר, שירשום בתגובות ואנחנו... שירשום לי שאנחנו נענה לו בתגובות. והוא גם יצלם איתנו בסרבר עצמו. כן, יצלם איתנו בסרבר עצמו ויעזור לנו לעשות הכל, לפתוח סרבר. כי אנחנו, כשנתקלנו בבעיה, אני ידעתי לפתוח, ידעתי בעבר. בעבר, כן, בלשון עבר, בלשון זכר. אוקיי, אני אעשה 2 כאלה, נביא בערך ככה כאלה. אכפת לך, נו. אני דואג. אוקיי,
סולקה בכתף. כן, יש חופשה כזאת. חופשה מסיים. תרשמו בתגובות אם אתם רוצים טרולים. טרולים זה כיף. סגול. תעשה סגול, תעשה סגול. תעשה הכל סגול. לא, לא, לא. לא. למה? הוא מצחיק. למה אני עדיין עם שריון כזה? כי אני לא רוצה... כי אני לא רוצה לבזבז דיימון, תכלס. אין לי מה לבזבז אותו. שהייטרייט לקדיימון, כשנגיע ללומות כאילו באמת רציניים כמו האנד וול, למרות שמשם אי אפשר לחזור חזרה לעולם הרגיל. אפשר. רק אם נשים את האנד. נכון. או, בגלל זה אנחנו נגיע לפני שאנחנו כל כך מוקדם. אין לנו גם איך להיכנס לזה. צריך לחפש. אנחנו ניכנס לזה שם בערך עם אנדרג'ט וכל הזה מלא, ובאנדרג'ט גם מלא. אנחנו חייבים. נעשה המון אנדרג'טים. לא, אנחנו אחד. 2 כאילו. אחד לשיר פה ואחד שם. פה למעלות את הדברים ולמעלות את כל הדברים. לפחות 4 סטאקים של לחצים. אנדר, פרס, 4 לפחות. אבל... בשביל להרוס את האלה. כן, אבל מה עם זה? מה עם כל הקטע של איך קוראים לזה? לחפש? לא, של שאר הדברים, אנחנו צריכים גם אוכל, כל אחד. כן, נדאג לזה, אבל זה הכי חשוב בינתיים, איך להרוג אותו. אבל להרוג אותו עם דברים יותר מתקדמים, כי עכשיו אין לנו. פעם רצית אנדר דרגון? וואי, איזה משעמם, זה הסוף. הסוף הוא רצי יש לך 80 XP. לא, אני מדברת על הדיאלוג בסוף. מה זה אומר כל הסוף הזה? שסיימת את המשחק בקצרה. בירוך. בירוך. טוב, יש לנו עוד זמן צלם. בפרק לעלות אותו עוד 35 אחוז. אולי אנחנו לא הצ'אנל הכי טוב בעולם, אבל אנחנו משתדלים. אנחנו עושים את זה, כי אתם רואים שאנחנו משתדלים, זה הפרק שאנחנו מצלמים, זה פרק, זה פרק השישי, ואנחנו רק בפרק, זה הפרק השישי, ואנחנו מעלים כל יום פרק או 2. אתם רואים שאנחנו הכי משתדלים בעולם, וכל פרק, אתם רואים, כל פרק 40 דקות זה מלא. בערך 30 עד 40 דקות. כן, אולי גם יותר יהיה. כן. אז אנחנו באמת שמשתדלים בעולם, ונשמח גם לעידודים. כן, והסאב הראשון שלנו. דגש. כי עוד לא ראינו הרבה סאבים. לא, התגובה הראשונה שלו, בוא נשנה את זה לסאב הראשון שלו ולתגובה הראשונה שלו. וללייק הראשון. אם הסאב ייתן לנו. לא, הסאב שייתן לנו את הכל, וירשום בתגובה שלו מה הוא רוצה לשפר, בעיות, תגובות. דברים כאלה, יצלם אותנו בהכל. הכל, אני לא צוחק. לא מגזים. שחור. כן, גם מגיע, כן, ראיתי את זה. רק בגלל שאנחנו... דיימון, נמתיך דיימון. שהייטרייט לקדיימון, איזה... הטיילור סוויפט אני לא אוהבת אותה. בואי נרפס, דיברנו על זה. לא? ממש לא. לא, הם מפורסמים. יש לנו, בואי תראי, אני נעשה ככה 40 דקות, יש לנו עוד 2 דקות. דקה. טוב, אז תדברי בדקה. אז... רגע, מה עם שאלת ה... נכון, בוא עכשיו שאלת הפרק. שאלת הפרק היא... מה אתם הייתם עושים? סתם. מה אתם רוצים שנעשה, על מה אתם רוצים שנדבר, ואנחנו, באמת תרשמו שתי הצעות. שתי הצעות, ואנחנו נקריא את כל התגובות, את הכל ואת התשובות של התגובות, וניתן קרדיט לאותו בן אדם, כי אנחנו רוצים באמת שתגיבו, זה חשוב לנו, ומה? עוד סתם. טוב, אז ביי חברים. ביי.